בהוליווד בטוח מישהו כבר כותב את התסריט לדרמת האקשן הקומית הזאת, זה האינסייד ג'וב הצרפתי ממש. לא כל כך קומדיה אם תשאלו את הקורבן הראשי. הכותרת החדשה שסיפקה משטרת פריזי, שבין 17 העצורים בשוד המזוין של קים קרדשיאן בעיר לפני 3 חודשים, יש גם את נהג הלימוזינה של האחיות קרדשיאן, שהסיע את המשפחה בין אירועי שבוע האופנה בבירת צרפת, הוא חשוד שנשלח על ידי הפושעים והיה שותף לקנוניה. עוד נודע ש3 נשים נעצרו בחשד שתפקידן היה לעקוב אחרי תנועותיה של הכוכבת בשבוע האופנה ובמלון, כדי לזהות את הרגע שבו שומר הראש שלה שובר שמירה, מה שנתן את האות לשודדים להתפרץ לסוויטה של קים בבית המלון היוקרתי. המשטרה פשטה על בתיהם של החשודים, רובם מעל גיל 50, המבוגר שבהם, זה יעבוד מצוין בסרט, בן 72, כי מי יחשוד בקשיש שהוא בכלל יודע מי זוקים, הם הופללו בעזרת דגימת DNA שנותרה על המאסקין טייפ, בו השתמשו לחסום את פיה של קים, גם על תכשיט שנשמט לאחד השודדים בהימלטות מהזירה, נציג מצוות החקירה יטוס להיפגש עם קים בקרוב בניו יורק לתשאול נוסף. במשך 3 חודשים עבדה משטרת פריז בחשאיות מוחלטת על החקירה, וגם קים עבדה בחשאיות על מינוף האירוע הטראומטי לקריירה שלה. בסוף השבוע שוחרר מין טיזר לעונה החדשה של סדרת הריאליטי המשפחתית של הקרדשיאנס, ותנחשו מה, קים חשה עכשיו מוכנה כבר לדבר על השוד. קים קרדשיאן robbed at gunpoint. They're gonna shoot me in the back. There's no way out. We feel each other's pain. It makes me so upset to think about it. בסרטון גם הצצה לימים שאחרי ההתמוטטות הנפשית של קניה ווסט, קטע משיחת טלפון בה עודכנה אשתו קים על האשפוז שלו. Don't scare me, please. What's going on? קרדשיאן ירדה למחתרת מאז השוד האלים שעברה בשבוע האופנה של פריז באוקטובר. היא נעלמה לחלוטין מעיני הציבור, עד שהחליטה לחזור. בשבוע שעבר היא חזרה לרשתות החברתיות עם סרטון משפחתי שקניה ווסט הכין לה לחג המולד. זה לקח 3 ימים עד שכאמור הגיע בקרוב לעונה החדשה. הקרדשיאנס חושפים את הסאגה המשפחתית שלהם כבר 12 עונות והם קצת בבעיה. העונה העשירית לפני שנה וחצי סיפקה עניין גדול סביב שינוי המין של אב המשפחה ברוס ג'נר, שהפך לקייטלין מול המצלמה. I wasn't happy. No, you were just very, very angry. אבל מאז השיא ההוא, הסדרה בירידה. לעונה הקודמת, ה-12 היה הרייטינג החלש ביותר בכל העונות. עם הנתונים האלה עוד אפשר היה לחשוד שהשוד וההתמוטטות הנפשית של קניה היו מבוימים, או לפחות שהפוסט-טראומה תודלקה על ידי המשפחה. הקרדשיאנס יחזרו למסכי ערוץ E במרץ, עד אז תתכוננו גם לשערוריה הבאה. I think he really needs me and I have to get home. That's what makes us a family.